תאריך 7/6. המאפיה התכנסה שוב, כמו שאתם רואים, כולם נמצאים פה. מה שנעשה עכשיו, אני אתן דוח מצב כללי לגבי כולם. אז כך, נתחיל מאורי, תן לה תמונה מקדימה. תן לאורי, תסתובב, שירו את זה. יאיר, אני פה, כל הזמן משתתפים. תחזור אליי. אורי הוא טכנאי מסוקים, מצטיין אפילו שטס לא מזמן על קוברה והכל, קיבל את המצטיין של הבסיס. זה אחד, כן? מאז הטמבלים שהיינו בקצת השנייה, לא עשו דברים, כן? עכשיו שמש הנהג, שהיום אין לו גם בקצת תמונה, היום גם אל תלך את המהירות, לא מדבר קצת על רובי, כן? שהוא מצלם, אז לא תראו אותו עכשיו, תראו אותו יותר מאוחר. רובי בחיל הים, נמצא על דבור, עושה חיים אפטרים באילת, גם הוא קצת קורע את התחת. תראו אותו אחרי זה. עכשיו נעבור למטכ"ל. צלם לנו את סיירת מטכ"ל. זה סיירת מטכ"ל של פיקוד העורף. הבן אדם קורע את התחת. במקום לנוח בבסיס בלילה, הוא תופס אוטובוסים, כל יום אוטובוסים, חוזר הביתה. מסכן הבן אדם, כל שבת בבית, רואה את העורף. אתם רואים, הוא לא בסדר. שכחתי לציין רק לגביך רובי. רובי כבר לא בגיע, זהו. הם לא יודעים על זה כלום, אפילו הקב"ן לא... הכל בסדר. ועכשיו נעבור אליי. מי ידבר עליי? כי אני לא מדבר עליי. אני במילה אחת, טמבל, הבן אדם הזה, לירסתי איתו, השבוע שעבר פיצץ מג, הוא בהנדסה קרבית כרגע, כן, הוא התגייס, רבותיי, הוא התגייס, גייסו אותו בסוף, והוא קורא את התחת אי שם, איפה אתה משרת בו? אתה פה? הוא אוהב שפותחים אותו שוח. הוא כמובן שאוהב שפותחים אותו. עוד חודש וחצי לסמל. זה היה חשוב. כן, אתם רואים איך הוא אוהב את זה? כן, הוא קצת. הבן אדם הזה יש לו ראש על הכתפיים, רק שהוא חיים בגרחון. יאללה, טיטו. יש מה שרציתי להראות מזמן, לא יצא לי. אני